המטרה של מנטה הייתה בעצם לחשוף את הצרכנים לקונספט של הכל בעצירה אחת. ישבנו וחשבנו איפה תהיה הפלטפורמה האידיאלית לעשות את זה, ומיד חשבנו על גוגל. זה המקום היחידי שבו אתה באמת מוצא הכל בעצירה אחת. בעצם דאגנו לכך שלא משנה איזו מילת חיפוש הגוגל יקליד, בכל מקרה הוא יקבל מודעה של מנטה. בפועל לקחנו את כל המוצרים והשירותים שמציעים במנטה, ויחד עם הצוותים של גוגל התאמנו להם אלפי מילות מפתח בחיפוש. בכל פעם שצרכן חיפש משהו, הוא מיד קיבל מודעה של מנטה עם הצעה רלוונטית עבורו, ובהקלקה על תוצאות החיפוש הוא יכל גם ליהנות מקופון ומהטבה בלעדית. היי, הגעתם מגוגל? טוב, זה לא בדיוק מה שחיפשתם, אבל אני יודעת מה חשבתם, מנטה, הכל בעצירה אחת, אז בטח יש כאן את מה שאתם מחפשים. הייתה לנו הבנה שהיום החיפוש במובייל הוא משהו שהוא אינטואיטיבי, טבעי למרבית הלקוחות, ולכן היה לנו ברור שאנחנו חייבים להיות שם. במיוחד שמחפשים מוצרים של מנטה שנמצאים על המדף. לקוחות התחילו להוריד קופונים במובייל, לממש אותם, אז הבנו שסגרנו מעגל. הצלחנו להגיע לריץ' גבוה מאוד. הקמפיין נחשף מעל 50 מיליון פעמים. למעלה מ-200 אלף איש ביקרו באתר, ומעל 5,000 אנשים הורידו את הקופון. השימוש בכלים של גוגל הצליח. גילינו שאם יש תובנה חזקה, אפשר להשתמש במנוע חיפוש כדי לייצר פרסום תדמיתי. תכלס, זו הייתה פלטפורמה יעילה ומדהימה עבור הלקוח לחשיפת הקונספט החדש.